חבר שלי, אנטון. והצלם שלנו היום יהיה יותם. טוב, אנחנו נראה לכם איך מדליקים את האקסבוקס. מה זה יותם? טוב, לא יודע לו. עכשיו גיליתי את זה. נסביר את התכונות קודם הרעות של האקסבוקס. עדיף גם להגיד להם מה לא טוב. טוב, אתה יכול להגיד. נגיד, אתם צריכים כל הזמן לנקות את האקסבוקס. אם נכנס איזה אבק, אז זה יכול לשרוף את המנגנון ופשוט לעלות באש או לשרף מבפנים. ודבר כזה עולה הרבה כסף. מבחינת לתקן, נראה לי, לא יודע. ואם אתה לוחץ פה, אז זה גם מדליק את האקסבוקס. אבל בעיקרון, נראה לכם שעדיף ללחוץ פה. לחיצה אחת, ואתה מורא את האור כזה. עוד מעט יעלה על המסך. אתה רואה איך מדליקים שלטים גם. בסדר, לחיצה ארוכה, או לחוץ עשה. לחיצה ארוכה על זה, לחיצה ארוכה. כן, או על סך. מתי שזה זוהם, אז אתה עוזב ישר. טוב, לוקח איזה זמן, רואה. עד שזה נדלק כמובן. ידע, נדלק. ועדיין זה עושה. ולחיצה אחת, בואי נראה איזה מספר אני עוד מעט. מספר אחד. חבר שלי כמובן תמיד שני. יש לך כסף, בוא נחכה. טוב, מי שרוצה לראות את המחור של המשחק פשוט עושה ככה, אני כבר אמרתי לכם כמובן. נגיד רוצים חבות. אז לחיצה אחת. פה או שאתה מחבא את זה דרך פה? אפשר איך שאתה רוצה. איך עשית את זה? איך הגעת לפה? פה. אוקיי. ואני לא יודע איך לחבות את זה, סתח. לא, אבל אפשר לחבות את זה דרך פה. לא, כן, לך עד הסוף. כאן. לא, לא, זה דיסק. עד הסוף הצידה. והאחרון למטה. כיבוי. מעלה. או שאתה לחוץ פה, אבל זה לא הכי טוב ללחוץ פה, אני לא יודע למה. כי זה אמור לקחת את הזמן, בפלייסטיישן לקח לו יותר זמן לכבות. טוב, אז זהו. זהו. זה מה שצריך להגיד כרגע. גם בסרטון הבא, אני וחבר שלי, אנטון, נעשה סרטון על פאר קריי 4, שעובד. טוב. שלום, אנחנו נראה לכם איך לשחק בטום... טוי בוקס טורבו. כן. זה נראה ככה. נצלם בבקשה. אנחנו נצלם שתי שחקנים כמובן. לוחצים על A כדי להיכנס למשחק. A זה הירוק. כן. תודה. באמת, לא אצלך. עכשיו המשחק מתחיל. כן. לוקח לו זמן קצת. אתם רואים? אם מישהו מתחיל. אוקיי, לוחצים על סטארט. תראה מה זה סטארט. סטארט. פה. עכשיו, A, הירוק, למטה, הכי קטון, A. כמובן, לוחצים על זה, במקום זה נסתם. על A, כל הזמן על A בהתחלה. ואז עושים, עכשיו עושים את זה, את השני, נכון? כדי שני שחקנים, אנחנו עושים בשני שחקנים. ו-A. A. זה לאונליין, נכון? כן. אין לנו אונליין בבית הציר. אז ללחוץ על הראשון. עכשיו, אם אני רוצה את השני, עכשיו אני אסביר על השני, אוקיי? לוחצים על זה, ככה, ארוך, עד שזה מתחיל לפעול, ואז יש שתיים, ואז אני לוחץ גם על A, ואז זה עושה ככה. ואז לוחצים עוד פעם על A, אתה גם צריך לחוץ על A, נכון? אני עושה על השחקן הזה. הנה. עכשיו... הנה, זה אני וזה שלי, השחקן שלי. וזה אני, כאילו. אדוני, איכן לחוץ? מה נעשה עם נשקים? עם נשקים, נכון? עם נשקים? לי, לא? אוקיי, אז לא, לא משנה נשקים. עם? זה עם. עכשיו את זה רגע, תשנה פה לקל. זה לא? לא, אני בטרה. רק שנינו? אוקיי. ככה זה רק שנינו, שיש רק את אלה. 1, 2, 3, 4, פה זה רק שנינו. ופה, כמו שאתם רואים, זה משחקנים אחרים, אבל... זה המחשב, כאילו. כן, מחשב. לחוץ A. כן, עכשיו A מתחילים. עכשיו פה... פה מתחילים מוכניות. מה זה? וכשבחרתי, מה אני עושה? עושים A. אוקיי. כלי שחק!
אני בטוח אנצח אותו. על מה נוסעים? על מה נוסעים? נוסעים פה. על זה, על זה. עכשיו אפשר לציין במשחק. בוא ניצח לי כמובן את הכובד. בוא. אה, יוטה! יש, ניצח. עכשיו הוא ניצח אותי. הוא ניצח אותי בסיבוב הראשון. פה כמובן זזים. עם אלה זזים, נכון. וואו, לא, לא, לא. אבל עכשיו יש לי לראות, אז אני עם A, אני יכול לראות עליו. רגע, אני אתן לו לעקוף אותי, הנה, אני אגיד עכשיו. אוי, אוי, אוי. אבל עם זה, עם A, אני יכול לראות עליו. עם A, A לראות, אם יש לך, אתה מקבל כזה פרס. לא, כמעט עשתה. אוי, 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 שנינו עפנו. פאק. אני לא יש! עוד פעם נמצא אחת? נמצא. יותם פחות אחד. למה אתם תמיד מקבלים מתנות? פאק, אם אתם צריכים לעשות. וואו! טוב, זהו, סיימנו את הסרטון הזה, נכון? כן, ביי, היה נחמד. ביי, אני אמין, זה יותר. ביי. ואנחנו כאן נעלה את הסרטון הזה למאסטר גיימרס, האתר שלי ושל מיטה כמובן, ושל עוד ילד בשם ארז. ועכשיו אנחנו נלמד איך משחקים ב-Army for Two, אוקיי? ככה נראה. זה נראה ככה. בגיל 18 ומעלה. אנחנו לא מתייחסים לזה. רשום ככה. ואנחנו מתחילים ב... A! כמובן רואים אותי ואת יוטה. זה כל ההתחלה וזה, מעבירים את זה? לא, לא חייב, בואו נראה להם בהתחלה. ככה עושים. ככה עושים, מראים מההתחלה. לוחצים איך הוא אומר? שחלתי. סטארט. סטארט. גם פה צריך ששני השלטים יהיו דולקים. לא, אני בבקשה, אדמו עולם עכשיו. רואה, פה זה אחד. אתם לא רואים, אבל מי שרואה... פה זה אחד? ופה זה שתיים. רואים גם לפי... יותם היותר... מתחילים מזה? כן. בסוף השתיים? שתיים, נכון? לא, לא, בראשון. נכון, סליחה. עכשיו, רגע, תראה את זה. עושים על הראשון, תחזור להתחלה? על הראשון. על הראשון, כן. הנה זה, על הזוהר, על הראשון. לא לוחצים למטה, למטה, על הראשון. אחרי זה על השני, נכון? כן, על השני. כי אז זה כאילו שני שחקנים. שני שחקנים, כן. לוחצים נפצה. אחרי זה... בוא נעשה המשך. כן, כן, על הראשון. על הראשון זה להמשיך, נכון? להמשיך במשימה שהתחלנו בקודם. אז בוא נעשה הכל מההתחלה. הראשון, ללחוץ, לרדת אחד למטה, ללחוץ A. ולחוץ A עוד פעם בשביל להמשיך את המשחק. ואז אני צריך להירשם, השחקן השני. אני לוחץ על סטארט, שזה התור הזה. ככה, פה לוחצים, פשוט A, A. והוא טוען את השחקן השני שזה יותם. ואני בעצם ללחץ A. כן, ואני, אחר כך אני גם צריך לאשר שגם אני רוצה, אז אני לוחץ על A. אתה מדבר. כן, להסביר את זה לאנשים שלא... כן. אוקיי, ואז זה טוען, כשזה עושה את הסימן הזה... כל סימן שואל... זה סימן, זה אומר שזה טוען את המשחק. כאילו, אז לא צריך לחוץ על כלום. בעצם מחכים. פשוט אפשר, עכשיו. כן. פנים לפה, פנים לפה. הנה, היום אני משחק עם... איך קוראים לך? אין טוב. טוב, בוא ניגש למשחק. אני למעלה, אנטון למטה. אני זה שעריתי עכשיו. הסברנו להם כבר מה עושים במשחק, נכון? לא, לא. זה מה שצריך להסביר עכשיו, מה עושים. הסברנו רק איך נכנסים למשחק.
תסבירו נגיד איך אתם יורים, איך אתם... כיוונתם את החפלה עליי, אני אסביר להם פה קצת. טוב, סתכלו עליי, אני... הראינו להם, לא? על הלמעלה? סתכלו עליי, אני למעלה. פה אנטון, אל תתסקוק שם. אני מתמקד רק על הלמעלה. טוב. אז... בפה, ופה יורים. פה מכוונים, פה יורים. אתה יכול לראות גם בלי לכוון, אבל זה יותר קשה. פה לחיצה, על זה אתה רץ. אנטון, תסתכל. על מה? לחיצה על האישון שהולכים בו, אתה רץ, אוקיי. לחיצה. וכאן אתה זורק רימון, אנטון תזהר, נראה שזרקתי רימון. לא, פה זה לעשות עם סכין, פה זה לזרוק רימון. פה, אוקיי. כן, פה זה לזרוק רימון. ומה שאני עוד אגיד, ב-B מתכופפים, ב-Y מחליפים נשק, ב-X ב-X אני לא יודע בעיקרון מה זה עושה. ב-X זה להחליף זה. כאילו להתאים את הנשק. אוקיי, נכון. וגם יש A, לא? להיכנס למסתור או כזה. כן, A להיכנס למסתור. תראה רגע איך אתה נכנס למסתור? הנה, עשיתי עכשיו A. הנה, סתכלו עוד פעם. פאק, אני בעיקרון טוב במסתור כזה. הנה, אתם רואים, הוא כוון לי ולחצתי עליי. אבל אז הוא נכנס למסתור. ב-X מחליפים נשק ב-X ארוך. הם לא טוב, עוד משהו שאנחנו צריכים לדעת על המשחק הזה? יש עוד דברים? זה גם משחק קצת ממכר, דומה קצת לאסאסינס קריד, אבל משחק ממש חוויה. וגם על אסאסינס קריד אני ממליץ, ויש אנשים שנמאסים ממנו לאסאסינס קריד. שלום, אני אמיר, והצלם שלנו היום יוטם, אנחנו נראה את הסרטון הזה עוד פעם למאסטר גיימר, והיום נארח ילד בשם אנטון, רציתי להגיד משהו אחר, אבל נגיד לו כמה שאלות לגבי משחקים שאוהב לעשות בהם. נראה שהוא הכי יגיד אסאסינס קריד ואוהב שם להרוג אנשים, נראה לי, והוא לא אמר לי כי הוא עכשיו עלה והוא לא מודע לזה אפילו. טוב, אז אנחנו נראה. אם אתם עושים ככה, אז פשוט אפשר לראות את האחורי של כל משחק. בואו נראה דקה את זה. זה ממש משחק מפחיד. משחק הזה. טוב, אז היום אנחנו נראה לכם את המשחק אסאסינס קריד. לוחצים A להתחיל. כאילו, להיכנס למשחק כמובן. ואם יש לכם שתי משתמשים, אז כדאי לכם לעשות אסאסינס קריד על משתמש אחד, בשביל שאם תיכנס למשתמש השני שלך, זה לא ישמור, לך את המשחק. מה כל כך כיף במשחק הזה? אתה שואל אותי? כן, כן. להרוג אנשים, האיכות טובה. אני יכול להגיד, אני לא יודע מה, באקסבוקס האיכות ממש טובה. וכיף, זה כיף לשחק בו, חבר שמשחק את זה בפלייסטיישן, הוא כמעט לא רוצה לשחק איתי בפלייסטיישן, ב-GTA. בגלל שהוא כל הזמן בזה? כן, הוא מכור לזה. יש לו מלא משחקים, איזה 20, והוא משחק רק באסאסינס קריד. ולפעמים גם GTA. הנה הוא בא, תעשי... מה קורה? למה לא חתכת לי את החמוצים? הנה... כמובן, אסאסינס קריד. יוצא לחנויות! בואו תסתכלו, אחלה איכות, אבל תסתכלו, כשאני יוצא מהשטח האדום, זה מה שהוא עושה דקה. כשהוא נכנס לשטח האדום, אז הוא לא רוצה שיזהו אותו, אבל הרוב פה מזהים אותו. זה בעיקרון משחק פרקור, אבל... זה משחק כיף, אתה מפיל. אני מורכז באנטון. אוקיי, תסביר מה אפשר לעשות. עוד מעט, תן... הופה, מה מצאתי פה?
לא, אבל תסביר, זה סרטון הדרכה, נו מה? בסדר, עוד מעט, גם משחק, אז... לא, אז אני עוצר בינתיים. לא, לא, בסדר, כאילו אין מה. טוב, טוב. תראה בשלט גם מה הדברים שאתה עושה. כן, עכשיו. אז פה... אוי, אני לא רואה. פה, רצים, ואם אתה רוצה לרוץ, אתה חייב לעשות ככה. ואם אתה רוצה לקפוץ באסאסינס קריד, אז אתה חייב לרוץ, לרוץ, תסתכל על המסך וג'אמפ עם A. ובי אני יודע, בי אני לא יודע מה זה, אבל אני יודע שבקרבות אם אתה רוצה לעצור למישהו, בוא אני אראה לכם עכשיו. כן, תראה קרב, תראה מה עושים בקרב. הנה, תסתכלו. הנה, כשהוא עושה עיגול, הנה, בי, A, זה להוריד לו את הסכין מהיד. ראיתם אחורתי? עכשיו אני ארוג אותו, דקה. ועכשיו, בי, דקה, לא הצלחתי, בי. בי זה לעצור לו רק את החסימה. אה, זה לחסום אותו, כאילו. כן, ובי, A, זה להוריד לו את הסכין מהיד. איך לתת מכה? מכה ב-X. ואם יש לכם צלפים, אז כדאי לכם ללחוץ Y. למה? מה זה עושה? זה תופס את הבן אדם, בואו נדגים, הוא תופס את הבן אדם וככה, ואז יורים בו בום. אה, ואז זה לא פוגע בך. לא, לא פוגע. יש עוד דברים שצריך לדעת על המשחק? כן, אפשר לקחת כסף מאנשים. או ראיתם חייבת אותו בלי לעשות אותו. סתכלו, אם אני לוחץ... נלכד על הבן אדם, עושה בי ארוך, בי ארוך, והוא מראה את הכסף. אבל אני, זה לא, הוא נותן ממש קצת כסף. אה, ולמי שיש רובה, אז כאן וכאן. אבל... איך, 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 איך לא? כאן, ופה יורים, אני לא רוצה סתם משתמש. אבל אם אתה מעיף בן אדם, אז תסתכל. אם אתה מעיף בן אדם, ואחרי זה לוחץ סוואי, אז הוא פשוט זה. הוא יורה בו? כן, יורה בו. וזה קצת כסף מבחינת משימה. במשימה אתה יכול לקבל 1,000 שקל, משהו כזה. וכאן משנים, אתם רואים? זה סכין מהידיים, זה סכין חרב, זה מכות. וזה הרימון נראה לי, זה הרימוניה. ויש לי עוד דברים למעלה שאני לא יודע בכלל מה הם. אה, זילה הפסקים, כן? זהו, זה בעיקרון המשחק. מגניב. ואני לא יודע... טוב, בוא נערך את ה... לא, את אנטון. את אנטון. רגע, אולי נעבור... אז אולי נעבור למשחק אחר. נעשה הדרכה על משחק אחר ואז תחזרו לזה. אנחנו צריכים לסיים את ההדרכה של טו ארמי. שלום, אתם איתי, עם אמי, יוטה ואתם. אנחנו נראה לכם משחק בשם Left for Dead 2. כל הכבוד לצלח החמוד שלנו בשם יוטה ויוטה ויוטה. שלום, אנחנו נעשה קצת בלגן היום, לא פותחים, לא אומרים. אנחנו היום לא נגיד לכם איך משחקים. תסבירו אבל מה אתם עושים? לא, לא צריך. רוצים סטארט בהתחלה כזה אין. רגע, עכשיו... הם לחצו על סטארט ואז שניהם לחצו על A. פה גם לוחצים על A. זה? זה נראה כאילו זה אחד נגד השני, נכון? אבל זה כולם ביחד. זה גם כולם ביחד. עכשיו בוא נבלפו, בוא נעשה, לא זה אחד, זה לא לא לא, עולם אחד, עולם אחד. תראה את העולם האחרון, העולם האחרון תראה לי. תראה עוד אחד? לא. פה בוחרים עולמות כאילו. כן, עולמות.
לא, תעשי את הראשון, הרי להם מההתחלה. לא, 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 מההתחלה. מההתחלה, לא, מההתחלה. זה פחות הזמן להתווכח, יותר הזמן להראות איך משחקים. בוא נעשה את האחרון הכי טוב. ב-X, אני מסביר תמיד, ב-X, X, לוקחים נשק או זה, או חיים, תפסיק לדחוף. אתה למעלה או למטה? אני למעלה. למעלה? אל תפתח את הדלת שאני לא מסביר עד הסוף. פה הולכים, פה רוצים, איפה רוצים? איפה רוצים, אנטון? רוצים? זאת אומרת אילת. טוב, לא משנה. רואים, כשאתה מתקרב לנשק הוא רוצה לקחת את הנשק. ב-Y הוא מחליף נשק. Y, מחליף נשק. B, בי לא יודע מה עושה, אין לי כוח להסביר היום. בי זה מתאים. איי זה לקפוץ, נכון, שכחתי. פה זה לראות, פה לתת מכות. מכות. להתכופף. זהו, נראה שהזמרנו את הכל עכשיו. טוב, תתחילים. מה עושים במשחק הזה? עובדים הרבה זלות. טוב, נראה לי תגיעו, תגידו ביי, כאילו. מאסטר גיימרס, מי שאני כבר יודע, ואנחנו, אני משחק ב-Need for Speed, בבקשה. כמובן להיכנס, כבר נראה שאתם יודעים, למי שיש Xbox 360 או Xbox One, אז נכנסים ב-A. A, כמובן. פייח לצילום ביותר, אתה כזה מדייק. ממש, הנה, אני אמיר, ככה אני נראה. ובצד ראו אותי אותם, כמובן. פה יש לכם את השפות, מי שאוהב סינית או רוסית, לא יודע. אני מעדיף יותר אנגלית, לא יודע למה, אבל לא נראה שבניד פור ספיד חבר שלי פעם אחת על איזה שפה וזה לא עבד. טוב, תלוי, לא יודע. כמובן, עוד מעט הופיע פה סטארט. סטארט. זה על החצר הזה, סטארט. פה. כאן ליד ה... סטארט. זה מה שזה עושה. ובואו שלוחצים על הדבר הזה שלנו כמו דיסק און קי או מחק. עם 300... לא משנה, אז לוחצים פשוט A. כמובן, בשביל להתחיל מההתחלה צריך ללחוץ B, נכון? אני תמיד עושה ככה. אני לוחץ B. ושזה עושה מאיפה שהתחלתי. יותם! הנה, אני פה רואים את הסכמים של בן אדם. תגיד, לא יודע למה זה עשה לי, זה פשוט לא נגעתי בכלום. למי שהסכום יותר גבוה, אז הוא נמצא שלב כאילו יותר גבוה, מה? לא יודע מי הביא לי את המכונית אחר הזו. תסביר על המקשים כאילו. כאן, אני עכשיו... טוב, אז המקש הזה... אוקיי. פה. פה פשוט נוסעים. ומצידו השמאלי, אז כאן אתה פשוט תסתכל, עוצר, רואה? אבל כנראה שעשיתי משהו לא נכון. פשוט נסעתי משהו. פשוט עוצר. ושחרר. רגע, עם מה אתה עושה שוב? עם מה עוצרים? עם איזה מקש עוצרים? פה. פה מחליפים רדיו. שים לב. עם מה, עם מה? אוקיי. שמת לב, הנה, אפילו מופיע פה.
ובבי הם מצפצפים. בי. ואיך נוסעים קדימה? בזה. עם זה. וב-X עושים חריקות. אתה פשוט לוחץ על אש אחרת. תזכיר לך קוראים במקש הזה שנוסעים. שמה? זה RT. RT. לוחצים על RT, וכשלוחצים על X עוד פעם, אז זה עושה חריקה. עוד מעט אני אגים, ותסתכלו. חריקה, פשוט חריקה. אנחנו לא, אני לא אדגים לכם, כאילו, נעשה סרטון שאני משחק קצת? כן, כן. מצפצפים, ופה אני לא יודע מה עושים עוד. אבל אני אנסה להחליף מכונית, הנה, אני רואה פה כבר על המפה מכונית. ופה מחליפים כיוונים ב... משהו עם בי. הנה, רואים פה על המפה סימן... של מכונית, אז זה אומר ששם אתה יכול להחליף מכונית. מקווה שזאת יותר טובה, ונראה לי שכן. ואני פשוט לוחץ Y ולהחליף את המכונית. Y זה הצהוב. Y זה הכתום, צהוב. מי שחושב ככה, כתום או צהוב, פשוט מופיע לך פה Y שנמצא למעלה. לוחצים עליו, וזה מה שזה עושה. פשוט מראה סרטון. זהו, נראה שזה מכונית יותר טובה ויותר יפה. בעיניי... יפה. לא יודע בעיניכם אם היא מכוערת או משהו כזה, אבל אני עכשיו לא אראה לכם משימה. אני יכול ללמד אתכם איך לעשות את המשימה. כאילו איך להיכנס אליה בכלל. אז לוחצים RT עם... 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 איך קוראים לזה? LT. LT. לוחצים את שניהם ביחד, RT ו-LT. זה מה שעושים. זה מה שזה עושה. פשוט זהו, כך אתם נכנס למשימה ב-Need for Speed. זה נפוץ אצלם ב-Need for Speed. אנחנו לא נשחק אונליין בכל המשחקים שיש לנו, כי יש לנו בעיה. טוב, זהו? כן, נראה לי שכן, הסברנו נראה לי הכל. טוב, נסיים רק את זה, אתם נצא מפה. נעשה איזה... תסביר איך יוצאים. מ-Need for Speed? מהכל אולי תסביר איך יוצאים. מה זאת אומרת? מכל משחק. לוחצים על העיגול. פה. צבע, דקה. בואו תצלם עוד פעם. לא משנה, לוחצים פה. וזה מה שזה עושה. פשוט לחיצה. דקה נדגים מההתחלה. לא. מי לחץ? אתה לחצת? למה הוא לחץ? תעשי בי. כן, פשוט. פה לעצור את המשחק פשוט בסטארט, סטארט, נדגים עוד פעם, סטארט. פה אתה רואה את המכוניות ונגיד פה 60 אלף ואנחנו ב-77 אלף. אל תענה, תמיד. ואתה לוחץ איפה ש... לא תצלם גם את זה. כאן, זה מה שזה עושה, אתה לוחץ... זה. איי. זה, זה, איך שזה יוצא. טוב, נראה שפה נסיים. טוב, נפגש בסרטון הבא שלנו, ובידאו בידי גיימר. מאסטר גיימר.